כשהרעיון של התו צץ לי בראש, מיד הבנתי שיש פה משהו שהוא מעבר לחפץ. כשפירקתי אותו, ראיתי את מה שכנראה הוטמע בי בתור ילד. כשאתה מחזיק כל מקל בנפרד, אתה עצוב בשבילו, כי הוא מאבד את האישיות שלו, הוא מאבד את הפונקציונליות שלו. התחיל איזשהו תהליך אבולוציה של משחקים בפלסטלינה, לנסות לראות איזה צורה ואיזה אופי אני יכול בעצם להוציא מתוך האתב ולתת לו איזושהי אינטרפטציה שתשמש אותי לרעיון הפילוסופי הזה של צריך שתיים לטנגו. כאשר המוטיב המרכזי זה בעצם הזוגיות, וכמו בחיים יש כל מיני זוגות, אז כמובן כל התו שיצרתי עד היום הוא שונה. אני הבנתי שיש פה אייקון, אייקון לזוגיות, לאהבה, ליחסים, הוא רגיש, הוא מתחשב, הוא לא בוטה, הוא אסתטי, הוא אוהב, הוא זוגי, והוא מושלם, אז מדוע לא?